ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10 לחברה שבבעלות ברברה פז. אתמול כשדיברתי איתה היה לה את כל הסבלנות לשמוע את כל הדברים שאני משמיע, כולל דברים שלא קשורים לדרכון. אבל היא נתנה לי מיד את הרעיון איך אפשר בכל זאת שאקבל דרכון למרות שהוריי הגיעו, עלו לארץ בשנת 51 ושזה בניגוד לקריטריונים שהם צריכים עד שנת 50. אז הרעיון שלה, שהוא מגובה בהחלטת ממשלת בולגריה, הוא שאם אני איש עסקים שמשקיע מיליון יורו בשתי פעימות באחת מהחברות שברשימה של ממשלת בולגריה, אזי אני אקבל את הדרכון שאני רוצה אותו, שהוא למעשה דרכון בולגרי. אז תודה לך ברברה, אני חושב שאת אדם מיוחד, יש לך כמו שאמרת משרד עורכי דין בבולגריה, ההתמחות שלכם ברורה לי, ועכשיו מה שנותר לי זה לחכות להכנסות שאני אתחיל לקבל מהפרויקטים האינטרנטיים שלי ברחבי העולם, ושלאט לאט אני אוכל להגיע לסכום הזה שממשלת בולגריה בגללו תיתן לי אזרחות ודרכון בולגרי. אז ביקורת לקוח סמוי, 10 מ-10.